בחלוני אני רואה רחוב כמו נהר גואה, ואנשים לעבודת יומם הולכים, ותינוקות של בית רבן עם הילקוט שעל גב. ימים לא פשוטים עוברים על כולנו. מדינת ישראל ניצבת בימים אלה בעיצומו של מאבק עיקש במסגרת מבצע עם כלביא. מלחמה שמחייבת מאיתנו כחברה לעמוד איתן, ערכיים ומאוחדים, מול אתגרים ביטחוניים, רגשיים וחברתיים. תלמידים יקרים, אנחנו, סגל המורים והנהלת קריית החינוך מקיף י"א ראשונים, יודעים עד כמה התקופה הזו יכולה לעורר בלבול, דאגה, פחד ולעיתים גם תחושת חוסר ודאות. אך דווקא עכשיו, בתוך כל הרעש והסערה, מתגלים הכוחות האמיתיים שבכם, האחריות, הבגרות, הרגישות והערבות ההדדית. זו תקופה שבה אתם נבחנים לא רק בלימודים, אלא בעיקר באדם שאתם, בתמיכה שאתם נותנים לחבר, במילה הטובה, בהתמודדות מול הקושי, ברצון להמשיך ולהתקדם למרות הכל. כל אלה הופכים אתכם לדור של תקווה. בשם צוות בית הספר כולו, אני מחבקת אתכם מרחוק, מבטיחים להמשיך להיות אוזן קשבת ולפעול בכל דרך כדי לשמור על שגרה בטוחה, תומכת ומחזקת עבורכם. תלמידים, הורים ומורים יקרים, שנת הלימודים תשפ"ה הגיעה לסיומה ולא כפי שציפינו. זו הייתה שנה מורכבת במיוחד, עם לחימה מתמשכת בדרום ובצפון, וסיום מפתיע ולא פשוט, עם התקיפה באיראן שגרמה לכולנו להישאר בבית בשבוע האחרון ללימודים. למרות הכל, המשכנו להיות שם אחד בשביל השני. הצוות, ההורים והתלמידים, כולכם שותפים לעמידה המרגשת הזו מול מציאות מאתגרת כל כך. ביומיים האחרונים התקיימו שיחות אישיות עם המחנכים, שיח מסכם, משמעותי ומכיל, שהתייחס לתקופה ולתהליך הלמידה שהתקיים לאורך השנה. התעודות זמינות עבורכם בכרטיס התלמיד במשוב. אני מזמינה אתכם לעיין בהם, להתבונן, ללמוד ולנסח לעצמכם יעדים לשנה הבאה. נאחל כולנו לשובם של החטופים, לשלומם של חיילינו, בריאות איתנה ובשורות טובות. חופשה נעימה לכולם.